זיצ'נקו. קרוב יופי של כדור. עבודה טובה של פרץ. ארבעה מחמישה, זאת אומרת, עשרה שערים מתשעה מטר. אתה יודע, בהחטאה, בשתי החטאות. זאת אומרת, זה אומר משהו על... איזה כדור גדול! הכל. זיצ'נקו. עוד עיבוד. יכול להיות שרמת השרון מושכת עליה איפות. גם אירופה, גם הליגה, מלול, שולח טוב. הוא עושה חור בראש. רדולוביץ' עם כדור נפלא לסיצ'נקו, שער הראשון שלו. עדיין הגנה, אתה יודע, הקו שני, צריכים לעצור. אנחנו לתוך דקה עשירית של המחצית השנייה. וואו, אופן רואה את זה. אשדוד יש ספסל הרבה יותר עמוק. בסדר. איך זה הגיע למצב כזה, שצריך כל כך הרבה אדם עובר שלושה שחקנים. מטייל. שלוש גול. עשרים ושבע עיבוד. ושבע עיבוד כדור. ושבע עיבוד כדור. עשרים ושבע גול. עשרים ושבע זרק. עשרים ושבע זרק. עשרים ושבע גול. שלושים ושלוש זרק. עשרים ושבע גול. עשרים ושלוש. עשרים ושלוש גול. עשרים ושבע זרק. מספר חמש. מספר 27, החטאה. מספר 27, החטאה.